Thank you.
אני אציג את האנשים של הבמה. גבי גלמן, בס. יונתן וולצ'וק, טרומבון. בן דורי. ממנו גייטנופולוס, חצוצרה וחצוצרות. ועל הפסנתר, שותף שלי כבר פה הרבה שנים, יונתן ריקליס. פתחנו בקטע שנקרא East of the Village, ונמשיך במשהו שאני מקווה שאני אגיד את זה נכון. The Surrey with the Fringe on Top. זה קטע מתוך משה אוקלאומה. נעלתי על קטע מתוך אוקלאומה. בגלל שזה בסורי, אז אנחנו בחזרות פה, כשבדקנו אם הקטע הזה עובר, קראנו לזה הקלה הסורית. כי יונתן, אבא שלו, הוא זה שיצר את הסרט הזה. אוקיי, הקלה הסורית. Thank you.
Thank you.
אנחנו קצת בסימן של סרטים מוזיקליים או בכלל סרטים. עכשיו נגן לכם משהו מסרט של וולט דיסני כשהגיע Sunday My Prince Will Come. Yeah.
Thank you.
שיש פה הרבה ילדים, אני לא יודע אבל אם ילדים מכירים את הדבר הזה, את Sunday My Queen's Welcome, אם עוד רואים את הסרט הזה. בכל פנים אנחנו נמשיך בקטע שנקרא Walking. Thank you.
Thank you.
שר אותו. אני לא יודעים את שם הסרט, המוזיקה נכתבה על ידי... איך? המוזיקה נכתבה על ידי קול פורטר, והקטע נקרא... You do something to me. Thank you.
תודה רבה. אנחנו נסיים בקטע של דיזי גילספי, במקצב לטיני. מנטקה. Thank you.
תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה, יונתן גולדשיט, גבי קיימן, יונתן רטריס, גם על הקמינסקי, אנחנו כאן כל יום שישי שעושה בהתחלת החומש, תודה רבה לכם, שבת שלום, בוא נקצר, יש רק משהו קצר, משהו קטן, ביום שישי הבא בערב, ב-13 לחודש, תהיה הופעה של להקת הפלטינה, זאת להקה שהייתה לנו ב-70, מי שלא יודע, וחידשנו אותה עם מי שעוד חי מתוכה, ואנחנו נהיה פה ב-13 לחודש, יום שישי הבא. באיזה שעה? ב-9:30 בערב.